כשאנחנו לא מרגישים, אנחנו לא חיים. אנחנו לא מביאים את החיים שלנו לידי מימוש ולידי פוטנציאל. אנחנו לא מתאהבים, אנחנו לא מתרגשים מדברים קטנים, אנחנו לא מצליחים למצוא את הייעוד שלנו ומי שאנחנו. אנחנו לא חווים את כל קשת הרגשות, גם הנעימים וגם הפחות נעימים, ואז אין את החיבור שלנו לאדמה. אנחנו חיים, אבל אנחנו לא באמת חיים. וכשאנחנו לא מרגישים, הרגשות שלנו פשוט נתקעים בגוף בכל מיני מקומות, וגורמים לנו עם הזמן לסטרס ולמתח מיותר, ועם הזמן גם לכאבים בגוף, כל מיני בעיות גופניות. הרגשות הם חלק מההגשמה שלנו, חלק מהמקום של להרגיש טוב עם עצמנו, חלק מהמקום של לחיות בריא ולחיות עם אנרגיה גבוהה. יש להם תפקיד כל כך משמעותי בחיים שלנו שאנחנו אפילו לא יודעים עשירית ממנו. אז מה אתם אומרים? הגיע הזמן להתחיל להרגיש. הגיע הזמן לפתוח את עולם הרגש. כשהיינו קטנים הרגשנו בעוצמה, והיום בתור מבוגרים יש המון מתוכנו שלא מרגישים. הגיע הזמן להרגיש, הגיע הזמן לפתוח את עולם הרגש, ובשביל זה יצרנו את הקורס האינטרנטי לנשום ולהרגיש בעוצמה. זה קורס נשימה שבו אנחנו לומדים איך לפתוח את הרגשות שלנו מחדש, איך לשחרר את כל מה שסגר את הרגשות האלה, איך לפתוח מחדש גם את הרגשות השליליים וגם את הרגשות החיוביים, איך להרגיש בשיא העוצמה ובשיא ההגשמה שלנו ולעשות כיף. אז אנחנו מזמינים אתכם להצטרף אלינו לקורס, ושמכיל 8 שיעורים משני חיים של נשימה, של רגשות, של הגשמה, איך להגשים את מי שנועדנו להיות, איך לגלות מי אנחנו מתחת לכל המעטפת הזאת של הכאב שיושב בגוף שלנו, ולהיות מי שנועדנו להיות. בקורס אנחנו נדבר המון על רגש וכל מיני סוגים של רגשות. נדבר על רגשות אמיתיים ורגשות מזויפים, ולמה הרבה פעמים נדמה לנו שאנחנו מרגישים, אבל לא באמת, לא את הרגש האמיתי. נלמד איך להעצים רגש, ואיך לבטא רגש ולא לשמור אותו בגוף. נלמד על איזון רגשי, נלמד על מערכת העיכול הרגשית ואיך היא פועלת אצלנו, והאם יש לנו איזושהי תקיעות באחד השלבים בתוך המערכת הזאת, ואיך להפעיל אותה מחדש. נלמד על מערכות יחסים ואיך לבטא את הרגשות שלנו בתוך מערכות יחסים עם בני זוג, בנות זוג, עם הילדים שלנו, עם ההורים שלנו, עם חברים שלנו, בכל מערכת יחסים שאנחנו נמצאים בה. אנחנו הולכים לעבור מסע מדהים של רגשות, ואתם מוזמנים להצטרף אלינו כאן למטה. תראו את כל הפרטים. כן, פשוט להיכנס ולהצטרף אלינו כבר עכשיו. זו הזדמנות מדהימה. אנחנו מחכים לכם בצד השני בתוך הקורס. הולך להיות וואו.